Surtout ne me trompe pas. T'as faim ou moi? Je ne peux plus. היום כבר אין אהבות כאלה. קמי קלודל, יום שישי ב9. הבריטים מורידים את העניבות בלילה הפרוע של השנה. קונצרט כזה עוד לא ראיתם? הלילה האחרון של הפומס, שידור ישיר מהרויאל אלברט הול בלונדון, מוצאי שבת, 10:30. הופעה עם כל הנשמה, פול יאנג בפסטיבל הבלוז בחיפה, יום חמישי ב10:30 בערוץ הראשון. ללא כוונת תחילה, משחק סימולציה טלוויזיוני. והפעם, קטטה בפאב שכונתי בין צעיר עולה חדש מרוסיה לישראלי, המסתיימת במותו של הצעיר המקומי. מי באמת אשם? אדם זכאי להגן על גופו. ליאוניד היה שטוי. האם תמידו את ליאוניד לדין? ללא כוונת תחילה, הקטטה, יום חמישי, ב11:10. לילה טוב ושנה טובה. בעזה המשיכו היום שירותי הביטחון הפלסטינים לעצור פעילים של הג'יהאד האיסלאמי. עד כה נעצרו כ-60 מחברי התנועה, ובהם מנהיגם ברצועה שייח' עבדאללה שמי. המעצרים בוצעו על פי מידע שמסר המחבל הפצוע שנלכר לאחר הפיגוע בצומת מורג. בפיגוע נהרג חייל צה"ל סמל ויקטור שיחמן, זיכרונו לברכה. עבדאללה אלזיג מהתנועה האיסלאמית חוזר ומביע את התנגדותה של התנועה להסכמים עם ישראל, ואומר כי תמשיך במאבקה. والفلسطينيه بشكل عام هذا اذا يعني جاز لنا تعبير المعارضه الفلسطينيه للسلطه اذ انها معارضه لاسرائيل ولطموحات اسرائيل ولمؤامرات اسرائيل المعارضه الفلسطينيه بهذا المفهوم وان تفهمت دور السلطه في تنفيذ ما التزمت به فان لها برنامجها ومن حقها ان تترجم برنامجها او تلتزم او تنفذ ما تلتزم به امام البرنامج السياسي لتنظيمها. בבית לחם ובחברון הייתה היום שביתת מסחר מלאה, זאת בניגוד להחלטת הג'יהאד האיסלאמי לבטל את השביתה שהוא מועיד מדי 6 בחודש, היום שבו מציין הארגון את תחילת האינטיפאדה. ההחלטה לבטל את השביתה באה בתום מסע ומתן בין הג'יהאד האיסלאמי לאש"ף, ואולם פעילי הארגון בשטח אילצו את הסוחרים שלא לפתוח את חנויותיהם. זאת ככל הנראה עקב מעצר פעיליהם. ראש הממשלה יצחק רבין גילה היום כי ישראל הציעה לסוריה לסגת בגולן בשלבים במשך 3 שנים. בתקופה הזו ייבחנו צעדי הנורמליזציה בין שתי המדינות. בלונדון קרא היום שר החוץ של סוריה לישראל להבהיר את הצהרותיה אשר לנסיגה מן הגולן. הוא אמר כי ארצו מחויבת לשלום ומצפה מישראל לנהוג כמותה. נשיא מצרים חוסני מובארק הביע היום תקווה כי עד סוף השנה או בתחילת השנה הבאה יגובש הסכם בין ישראל לסוריה. הוא נועד עם סגן נשיא ארצות הברית אל גור העושה בקהיר לרגל הכינוס הבינלאומי בענייני אוכלוסייה, ואחר כך דיבר עם העיתונאים. Syria is convinced highly that peace is very important, although the progress is very slow, but I think they are much more flexible now in that sense, and so the Israelis, and I hope by the end of this year, or maybe a little bit 1 month in the new year, 1 or 2 months, they should conclude something. האפיפיור יוחנן פאולוס השני ביטל את ביקורו בסרייבו שנועד למחרתיים. על ביטול הביקור הוחלט בפגישה בין נשיא בוסניה איזטבקוביץ' לשליח של האפיפיור. נמסר כי לא נמצאה דרך להבטיח את שלומם של תושבי סרייבו שהיו אמורים להשתתף בטקסים לכבודו. בעת שהשניים נועדו בסרייבו החלה הפגזה באזור נמל התעופה של העיר, וכן נחתו פגזים באזור שבפיקוח האום.
מכאן לאליפות העולם בשחייה, שני שיאי העולם נקבעו באליפות הזו מתקיימת ברומא. הגרמניה פרנסי ון אלמסי קבעה דקה 56 שניות ו-76 מאיות ב-200 מטרים חופשי. היא מחקה 75 מאיות השנייה מסי בן 8 שנים, שגם בו החזיקה גרמניה. ון אלמסי, בת ה-16, ניצבה למשחי הגמר אף שלא קבעה במוקדמות זמן טוב די הצורך. ואולם מנהלי נבחרת גרמניה הימרו עליה, בהסכמת חברתה לנבחרת, שוויתרה על מקומה. ב-400 מטרים מעורב אישי לגברים, שחה תום דולן מארצות הברית 4 דקות, 12 שניות ו-30 מאיות. דולן, הלוקה באסטמה קשה, שיפר את השיא הקודם ב-6 מאיות השניות. וכאן לתחזית, מזג האוויר יהיה מעונן חלקית עד בהיר, ועד שבת צפויה התחממות הדרגתית קלה. עד כאן החדשות, כאן גם מסתיימים שידורי הטלוויזיה לערב זה. לילה טוב לכם, שנה טובה מירושלים.